כן, בבית המדרש הזה אחרי יצחק וטל יאים את השם יקום דמם, רציתי להגיד רעיון מעניין שעלה לי אתמול בדרך לחתונה של חתן וכלה, אבל זה לא קשור לחתן וכלה, אבל זה עלה לי בדרך לחתונה רעיון, ולא יזיק להגיד אותו. שנה הבאה, שנת תשפ"א, זה שנה מיוחדת, כי זה שנה של הרבה. למה זה שנה של הרבה? כי היום עם הכי הרבה מוספים זה ראש השנה הקרוב. ראש השנה שחל להיות בשבת, אז מקריבים שלוש מוספים ביום אחד, מוסף של שבת, מוסף של ראש חודש ומוסף של ראש השנה. אין כזה דבר יום עם שלושה מוספים, יש עוד שתיים או אחד. שלושה זה יום מיוחד מאוד. שבועיים אחר כך, שבת יום טוב ראשון של סוכות, זה היום עם הכי הרבה קורבנות ציבור במקדש. יש באותו יום 13 פרים, שני אלים, 14 כבשים מצד החג הסוכות, אבל יש עוד שני כבשים של שבת ושני תמידים. זה היום עם הכי הרבה קורבנות ציבור, שאנחנו רוצים למצוא את היום הכי מרובה של קורבנות, המשנה במסכת מנחות, יום עם 61 עפרונות, יום עם 140 לוג שמן, 140 לוג יין, בקיצור, כמויות של קורבנות, היום עם הכי הרבה קורבנות, עוד פעם הרבה. בהמשך, השבת עם הכי הרבה קורבנות בבית המקדש, זה כנראה שבת ערב פסח. כי כל פעם בשבת, כמה קורבנות אפשר להקריב? רק את השבת, ואפילו ביום טוב ראשון של סוכות, זה כל המוספים. אבל איזה שבת יש הכי הרבה קורבנות בשבת, וכשערב פסח חל בשבת, אז כל עם ישראל באים לקורבנות פסח. זה עוד פעם יוצא שנה הבאה, שנה הבאה ערב פסח יצא בשבת, אז יצא שנה של הכי הרבה קורבנות בשבת. נראה לי שכזאת שנה... ערב פסח זה חל בשבת עם הכי הרבה תקיעות, לא? ולפי חכמים, נכון, זה גם הכי הרבה תקיעות, נכון? לא, זה לא, זה לא חשבתי. אז שנה עם הכי הרבה, היום עם הכי הרבה תקיעות, שזה ערב פסח שחל בשבת. ולפי אבי אמינו בגמרא, לפי זה היה אחת, אז היום עם הכי הרבה תקיעות זה ראש השנה שחל בשבת. בקיצור, יום, שנה של הרבה מאוד. אז עד פה זה באמת שנה כזאת, הרבה כל כך, בית המקדש עם הרבה. חשבתי רעיון, יש אחד האמוראים המפורסמים, רבא, הוא דעתו מאוד מאוד מפורסמת שנה הבאה. רבא, דעתו מאוד מפורסמת. הגמרא, המשנה אומרת שיום טוב ראשון של סוכות, של ראש השנה חל בשבת, אז במקדש היו תוקים אבל לא במדינה. שואלת הגמרא למה לא תוקים, הגמרא דנה ומעריכה ומפלפלת. מסקנת הגמרא, גזרה דרבא. רבא אומר גזרה, שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. ולדורות, את רבי יוחנן זכאי תיקן שיתקעו בבית דין, ותיקנו בבית דין שלא בבית דין, והעריכו, והעריף תיקן בבית דין במקומו, וצריך סמוכים או לא צריך סמוכים, ודנו ודנו ודנו. עד שבמציאות כמעט, ואולי גם לא, לא שומעים קרן בראש השנה שחל בשבת, בגלל גזרה דרבה. שבועיים אחר כך מגיע יום טוב ראשון של סוכות חל בשבת, אז הגמרא אומרת ש... לקחתם לכם ביום הראשון, ביום אפילו בשבת? מדאורייתא צריך ליטול לולב ביום הראשון של סוכות בכל מקום בעולם. אבל יש לנו בעיה, גזרה דרבה. מה גזרה דרבה? שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. וגם בזה החלקו ארץ ישראל, בבל, במסקנת הבבלי שלא נוטלים, והעריכו בזה. אחרי זה מגיע פורים, שבערים המוקפות חומה, פורים שנה הקרובה יחול בשבת. ואז מה? לא קוראים מגילה. למה לא קוראים מגילה בשבת? גזרה דרבה, שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. וארבע שבועות אחר כך מגיע עוד פעם ערב פסח שחל בשבת. ויש מחלוקת במשנה, רבי אליעזר וחכמים, אם מזים בשבת על מי שטמא לצורך קורבן פסח, האם מזים עליו בשבת? ורבי אליעזר אומר שלא מזים, שרבי אליעזר אומר שמזים עליו, וחכמים אומרים שלא מזים עליו. למה, מה הבעיה לעזות בשבת, שואלת הגמרא? אומר רבא, גזרה שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. וערב פסח שחל בשבת זה גם כמו כל ערב יום טוב שחל בשבת, אומרת הגמרא בביתא, שיום טוב שחל ביום אחד בשבת, אז מטבילים את הכל מלפני השבת לפי בית שמאי, לפי בית הלל, אדם בשבת וכלים לפני השבת. שואלת הגמרא, מה הבעיה להטביל כלים בשבת? יש ארבע דעות בגמרא, ורבא אומר, גזרה שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. אז יש לנו פה חמש פעמים שרבא אומר גזרה שמא יעבירנו ברשות הרבים, וזה עוד פעם שנה הבאה. הרבה והי רבא, הי פעמים רבא. אז יש לנו פה שנה הבאה, זה שנה של הרבה,
זה במקדש. כשבית המקדש חרב, אז כשיש בית המקדש, אז יש לנו שתיים רבה, רק בערב פסח שחל בשבת, אבל שתי רבה הראשונים שבית המקדש נמצא, אז אין אותם. לא בדיוק, לגבי שופר יש אותם, לגבי גבולים. אבל כשבית המקדש קיים, אז אין את רבה בכל החמש. כשבית המקדש חרב, גם אין את כל רבה, כי מטבילים את הכל בעזה, זה לא רלוונטי. אז למעשה, בשביל שיהיה לנו חמש רבה, אנחנו מעדיפים שיהיה לנו רק את הרבה של ערב פסח שחל בשבת. והקדוש ברוך הוא יעזור שבאמת יהיה לנו שנה הבאה, שנה של הרבה קורבנות, הרבה שפע. הקדוש ברוך הוא יברך את העולים ומושב כאן וגם את מי שלא נמצא, שיהיה לכולם שנה של הרבה שפע, הרבה ברכה, הרבה תורה, הרבה יראת שמיים, הרבה הצלחה, ושפה בבית המקדש יהיה הרבה הרבה קורבנות. אפשר להוסיף...